שלום לכולם, בסרטון זה נבצע דיגום ופיתוח של חצאית ישרה, שבחלקה התחתון יש התפרצות פעמונית. בשלב ראשון נעתיק את הבסיס עליו בחרנו לבצע את הפיתוח. במקרה שלנו מדובר בחצאית ישרה. לאחר שנעתיק את הבסיס נקבע את האורך שבו אנחנו מעוניינים. לאחר מכן נסרטט את מפת הדגם עם קווי הזיהוי לדוגמה וקווי הפתיחה. קווי זיהוי לדוגמה יכולים לצאת מגובה שונה באמצע הקדמי מזה שבאמצע הגב, אולם בתפר הצד מומלץ ביותר שיגיעו לגובה אחיד. לגבי קווי הפתיחה יש להחליט קודם כל באיזה גודל אנחנו מעוניינים להגדיל את קו המכפלת. לאחר שקיבלנו החלטה נעשה חישוב על מנת לסרטט את קווי הפתיחה שישמשו לפתיחות ולרחבות. ציר ההזזה של הפתיחות הוא בנקודת האפס של קו הדוגמה, ועבודת ההזזה עם הפתיחות מתבצעת בצורה מדודה ומדויקת. היא מתבצעת בקדמי התחתון וכמו כן גם בגב התחתון. בתום תהליך הפתיחות והרחבות יש לשפר קווים ולהעלות חלקים. לאחר שיפור הקווים יש לבצע התאמות בין החלקים שאותם נתפור אחד לשני בקווי הדוגמה. יש לבדוק אם אכן הם שווים באורכם וניתן לתפור אותם בהתאמה. תוך כדי ביצוע התאמות מסמנים את סימני המפגש, את הפיקים, שמסייעים במהלך התפירה.